בקע או קילה מוגדר כיציאה של רקמה מהמקום האנטומי שלה אל מחוץ לרקמת שריר. הרקמה הכי נפוצה שגורמת לבקע היא המעיים, ובדרך כלל היא יוצאת או דרך שרירי המפסעה או דרך שרירי הבטן התחתונה. בבקע לרוב נראה בליטה יציאה החוצה של חתיכת המעיים מהשריר עצמו. ולעיתים זה יכול להיות אפילו מסוכן אם יש בקע קלוע, כלומר החתיכה מהמעיים תקועה שם מחוץ לשריר, וזה יכול לגרום לזיהום או נמק. רוב הבקעים יכולים להיות מטופלים בפיזיותרפיה, כלומר חיזוק האזור ועיצוב, ובכך למנוע את ההחמרה של המצב. אבל במידה וזה לא עוזר, ניתן לבצע ניתוח לתיקון המצב בעזרת תפירה ורשת להגן על המקום. בהצלחה.